יש שם נערה, היא יושבת ומחכה. נערה או מערה? נערה. אוקיי. זהו? ואז זה חוזר על עצמו. בסוף אני אומר... זה מילים שלך? רגע, תן לנו, מה אומר בסוף? מה אתה אומר בסוף? נערה שיושבת ומחכה. לא, רגע. יש לו דייט בקצה הגלקסיה. לא, יש שינוי בסוף, מהו? מה השינוי בסוף? נע באינסוף, יש לי דייט בקצה הגלקסיה. גלקסיה האלה? נע באינסוף מאחר נורא. מאחר נורא. עכשיו אני דוהר. עכשיו אני אדבר, ואף פעם לא חוזר. תוכלי ככה לזה. זה מילים ש... אני דוהר ואף פעם לא חוזר. במייספייס לכם יש תמונה של אילן רמון. אני שמתי אותה. זה מילים שלך? זה לא יודע, אני לא צוחק. דבר ראשון, יש לך אחלה שיר. דבר שני, תן לקהל